אפקט מגנוס, פרויקט מספר 4 של עידו ללוז ומתן שחורי. אפקט מגנוס הוא תופעה פיזיקלית שבה גוף מסתובב יוצר כוח עילוי כתוצאה מהבדלי לחץ הנוצרים סביבו. תכירו, זה דוד משה. לדוד משה נהרסה הסירה והוא צריך להחליף את המנוע, ולשם כך אנחנו נחלצים לעזרתו ונבצע ניסוי שקשור לאפקט מגנוס, זאת על מנת שנוכל למצוא לו מנוע חלופי. ניקח שני גלילים זהים ונפעיל עליהם זרימה מציפה. גליל A מסתובב סביב צירו במהירות זוויתית גבוהה, וגליל B לא מסתובב כלל. נניח שרדיוס הגלילים זהה וקבוע, הזרימה המציפה אחידה, צפיפות הזורם קבועה ומדובר במצב מתמיד. נשים לב ששני הגלילים לא ינועו באותה צורה. למה אתם שואלים? הסיבה לכך היא לחץ לא אחיד, שנוצר על שפת הגליל המסתובב. דבר גורם להפרש לחצים בין חלקים שונים של הגוף התלוי במהירות הסיבוב ובמהירות הזרימה. על גליל ברדיוס R המסתובב סביב צירו במהירות זוויתית אומגה, החווה זרימה מציפה במהירות של U, של זורם בעל צפיפות רו. מפעל כוח ליחידת אורך הניצב לכיוון הזרימה. לשם בניית מערכת הניסוי, ניקח צלחת שמסוגלת לצוף על המים. עליה נקבע את המנוע, שתפקידו לסובב את הכוס. על גבי המנוע נניח כוס מניעה. את הכל נניח בתוך אמבט שמילאנו במים, ונפעיל זרימה מציפה על הכוס באמצעות אקדח חום. ניתן לראות כיצד בנינו את מערכת הניסוי, ויצרנו זרימה מציפה בכיוון המונח להתקדמות. בואו נראה מה היה לנו. בניסוי. כדי שנוכל בכלל לדבר על כוח מגנוס, אנחנו חייבים לדרוש משטר זרימה פוטנציאלית. בשביל זרימה פוטנציאלית נניח, קודם כל מספר רנולדס גדול מאוד מאחד, בשביל אינרציה דומיננטית. 2. יוצא זרימה אי רוטציונית, שזה אומר שחלקיקי הזורם לא מסתובבים סביב צירם. ו3. בביצוע החישובים נזניח את החיכוך. מהירות יציאת האוויר בפן, מהדגם בו השתמשנו, היא בין 80 ל-100 קילומטר בשעה. השתמשנו בעוצמה הנמוכה, ועל כן ניקח את המהירות הקטנה יותר. השתמשנו באוויר קר, ולכן נניח כי צפיפות האוויר היא 1.184. מהירות סיבוב המנוע, לא כולל העומס, בו השתמשנו, הייתה 7,000 סיבובים לדקה, שהם 733.04 רדיאנים לשנייה. רדיוס הכוס הממוצע הינו 5 סנטימטרים, ואורך האמבטיה הוא 0.46 מטרים. נציב הכל בנוסחה, ונקבל כי כוח מגנוס הצפוי לפי התיאוריה הינו 0.139 ניוטון. לניתוח תנועת מערכת הניסוי נעזר בתוכנת טראקר. מהנתונים בתוכנת טראקר נקבל גרף המתאר את מיקום המערכת כתלות בזמן, ונגזור אותה פעמיים על מנת לקבל את תאוצת המערכת. נעזר בחוק שני של ניוטון, נציב את התאוצה שהתקבלה מהטראקר, נכפול במסת המערכת ונקבל את שקול הכוחות. הערך שהתקבל בתיאוריה, כפי שראינו, הוא 0.139 ניוטון, בעוד שהערך שהתקבל בניסוי הוא 0.069 ניוטון. קיבלנו שהערך התיאורטי גדול יותר מהכוח בפועל. ההפרש נובע מכוח החיכוך, תוך התחשבות במומנט שהכוס יצרה על המנוע, שמסתו 7 גרם. מהירות הסיבוב כולל העומס היא 729.6 רדיאנים לשנייה. 2. את הזרימה המציפה יצרנו באמצעות מייבש שיער, ואת מהירותו חישבנו באמצעות המפרט הטכני של הדגם בו השתמשנו. דרכים נוספות ליצירת זרימה מציפה יכולה להיות באמצעות מפרוח אלים, מאוורר, או זרימה באמצעות הבדלי צפיפות או לחצים. 3. מייבש השיער נרצה למקם בניצב לכיוון ההתקדמות. לפי חוק ברנולי, הלחץ נמוך איפה שהמהירות גבוהה. לפי כיוון הכוח שנוצר מהפרש הלחצים, ידענו למקם את הזרימה המציפה, ראינו שכאשר האוויר פגע בחלק העליון של הכוס, היא עפה, לכן בחרנו למקם את הפתח לכיוון תכלית הכוס. 4. בחרנו לבצע את הניסוי על פני המים, וזאת על מנת למזער ככל הניתן את השפעת החיכוך, אך בפועל ראינו כי עדיין יש הבדלים כתוצאה מחיכוך. 5. על מנת לעצב את המערכת בחרנו למקם את מרכז המסה נמוך ככל האפשר, לכן הוספנו פלסטלינה בתחתית, ולאחר ביצוע הניסוי שלחנו לדוד משה את מפרט הנתונים ואת הניסוי שביצענו, והוא בעזרתם בנה מכשיר להפלגה על המים, שהחליף את הסירה שלו שנהרסה.